אני מכין לי ארוחת בוקר מאוחרת, חביתה עם טונה ופטרוזיליה קצת, זה מה שהיה לי, וחצאי פיתות עם חמאה ותבלינים, אורגנו, זאטר, קצת מלח. נכניס את זה לגריל. כמה טונה שאתם רוצים, השתמשתי בחצי קופסה קטנה. לא חייבים פטרוזיליה אם מישהו לא אוהב. קצת מלח, פלפל שחור, נתת לזה ערבוב טוב שהכל יישבר, כל החתיכות של הטונה. קצת שמן במחבת, שתתחמם קצת. יוריד את זה דקה לאש קטנה, תת לזה קצת להתבשל. ננסה להפוך את זה. כן, זה נראה לי מוכן. זהו, זה נראה לי מוכן, אני אוריד את זה מהאש, ישר על הפיתות. סבבה, ארוחת הבוקר שלי מוכנה, הכנתי חביתה עם טונה ופטרוזיליה, שני חצאי פיתות עם תבלינים וחמאה. ועוד מה שהיה לי במקרר זה מפעלים חמוצים, לבנה ואיזה גזר קטן. אז שיהיה לי בתיאבון. המצלמה שלי לא עומדת בחום שיש כאן, עם הפרוז'קטורים ישר מעליה. אז אני אגיד לכם שזה טעים, מומלץ לנסות. תודה. למי שאוהב טונה.